לפני, אני חושבת, 3 שנים, קראתי את כתב היד של עמיחי, והיה שם איזשהו שיר שעשה איזה משחק מעניין עם המשנה, אני לא זוכר בדיוק מה הוא היה, אולי אתה תזכור ותגיד לי. כתבתי מייל לעמיחי, תשמע, בוא נשב, אני רוצה שנכתוב ביחד משניות. אז ישבנו וחשבנו על זה שההלכה היהודית המשיכה להתפתח עד ימינו אנו, ועדיין יוצאים ספרי הלכה ושוטים וזה, אבל לא נכתבת המשנה של היום. המשנה הייתה חיבור שסיפר על איזשהו עולם שלם של דו-שיח ומחשבות, והרי לא עושים, אתם יודעים שלא עושים, לא קובעים הלכה לפי מה שכתוב במשנה, כי ברור שגם אם כתוב שם דברים שהם הלכתיים, אין להם תוקף. זה חיבור שהוא יותר קהילתי. וזה מה שרצינו לעשות, והתחלנו לכתוב ביחד. ורוב המשוררים שכתבנו עליהם מתים, אבל יש אחד חשוב שעוד יעלה הערב, והוא היוצא מן הכלל. ואני רק אזהיר מראש שהבחור ישיבה שבי עומד לצאת כשאני אקרא את המשניות האלה, אז אם תראו אותי בשטייגן של לימוד גמרא, זה חלק מהמשחק. בבקשה. אני ראה ושר דברי רבי אמיר מן הגלבוע. חכמים אומרים, עשה שירתך סדנאות, והגש תפסים הרבה, וענה לקולות הקוראים, שמתוך כך אתה מטפס לידי קו העוני. רבי דוד אדם מילה אומר, אין עננים בשמיים, אין אלוהים בתקרה. אמרו עליו שחי שירי לחץ, ונפטר מן העולם, ואין הפת מצויה בכיסו, ואין לו כיס כלל. היה מוטל בבית רעוע, ומסך התמיד דורש עליבותו, ומשדר בכל עיר, והעם רואים את הקולות. עמי ארצות אומרים, היה אני עד כדי שאף ברזים בביתו ערופי שפתיים היו. לכתחילה הייתה שירה בישראל, ולא הייתה תלויה בדבר, כאהבת דוד ויונתן. באה הפריפריה והפכה השירה לנחלתן של הערים, באה עוני והפכה השירה לנחלתם של צברונים, באו גששים והפכה השירה לנחלתם של העצובים, באה רדיו והפכה השירה לנחלתם של הקוראים, באה טלוויזיה והפכה השירה לנחלת הדמיון, באה ביאליק והפכה השירה לנחלתם של לבנים, באה ביטון והפכה השירה לנחלתם של שחורים, באה לבנון מצפון ונתחלקו השורות בקו הגבול, באו שביסים והפכה השירה לנחלתם של דתיים, באה תפילין והפכה השירה לנחלתם של חילונים, באה יונה והפכה השירה למיטה שיש לאהוב בה, באה מאיר והפכה השירה לרצועת עיניים קרועות, באה יחזקאל והפכה השירה לקלקול שאין לתקנו. ומאז לא בא איש. וחכמים אומרים, בריאה משונה ברא האדם בעולמו. מחשב שמה. אין מגדלים שירה בארץ ישראל, אבל מגדלים בקרקוב, בניס ובדבלין. אין מגדלים משוררים בירושלים מפני חומת הקדושה. ופני שעזבה הנבואה אל הגולה תל אביב, ונותרה שארית הפליטה עם ממלכת יהודה. אנשים המתבוננים בחדר בו אהבו, במקום בנוף הנשקף מן החלון, בחדר בו אהבו. מדוע ספונים ישראל יחידים בבתי שיר בירושלים, בזמן שארבעה מניינים מתכנסים בגולה תל אביב? יש אומרים קבלה בידיהם מאביהם שבשמיים, אחרים אומרים קבלה בידיהם מאבותיהם שבארץ. אלה ואלה אצבעות רכות בסחרים דולפים. דרש רבי ישראל בעל הסוד, בעבור מה יש לנו יד? אם לא כדי לשים בה את נפשנו. ענו לו חכמים, הוצא נפשך מהיד ושים במקלדת, שאין שיר פיקוח נפש, אלא פקיחת עין. פתח רבי חיים נחמן, כל ימי שמעתי, אומרים יש בעולם אהבה, ולא ידעתי מה זאת. אמר רבי יהודה, אהבה, ים מלוח, מקבל טיפות מתוקות של יורה. אמרה רבי לאה, אהבה, צריבות השלג על שפתיים. אמרה רבי רחל, אהבה, אדם ונבוא לו. אמר רבי נתן, אהבה גוף סחרחר עובד ידיים. אמר רבי מאיר, ריח נהדר אהבה. קיבל מהן רבי אבות ברבי יחיאל. הוא היה אומר, אני עושה אהבה עם כל מי שבא. נהגו ישראל להביא שירי אוהבים תחת החופות ובאגרות החתונה ואף בעוגות חתן קלה. והיו מרבים בדברי רבי סומך הבגדדי, דכתיב, גם אם תבוא הסכין ננסה להישאר באותה פרוסה. וחכמים אומרים, כל המצטט מאותו השיר מעלה עליו הכתוב כאילו כתב תפסי גיטין, ועוד אמרו, כל שיר אהבה שתלוי באותו השיר, בטל השיר, בטלה אהבה.
מעשה שנפטרה רבי יונה, ונקבצו חכמים בחדר, וסבדו לרוחה, והעריכו שבחיה. עצרה בהם רבי דליה מריה ודרשה, האהבה האמיתית אינה כפי שהיא נראית. הזדעזעו חכמים. אמרה להם, כלום איננו אוהבים את חברנו? אמרה להם, מוטב שנאמר דברים של אמת. אמרה לה, כלום איננו אוהבים את ילדינו? אמרה להם, לפעמים אוהבים את ילדינו, אך תמיד אדם אוהב עצמו במסירות גמורה. הודו בפניה. אמרה להם, ואף אהבה זו בבחינת חידוש, שאך לפני ירח אחד חשבתי להשליך את גופי מהגג. בתחילה היו כל ישראל משוררים שנאמר, כתבו לכם את השירה הזאת. וכתב רבי שלמה מכתב עלי גן בתחלת וארגמן, ואמרה רבי דליה, עשו שעון הרבה עד שנודע סופם, ובא שתיקת המשורר לעשות בהם שמות. וחכמים אומרים, הנח להם לישראל, שאם אין משוררים הם, פני משוררים הם. יש אומרים, עשו בספרה דפנים מנהג רבי דוד, וקבעו לא שיר כשיר. בן שונרה מנגן בפסנתר, ובן איקונין דרדקיהם מחייכים. והיו משתדלים לחיבוב אצל עם הארץ, ומונים וסופרים אגודלים מושתים. יצאה כל רבי לאה מתוך הקיר, מעשה חייכם טובעים בים, ואתם אומרים שירה? דרש רבי דוד, מה זה שיר? רבי זלדה אומרת, הבל קידושו שסבי. רבי חיים אומר, עד שעלה משדה קרב. רבי יואל אומר, אביב ימי הדובדבן. רבי יחיאל ברבי אבות אומר, כלים שנשברו. הוא היה אומר, ידיעה חותכת שאין לנו לאן ללכת. תודה רבה. תודה לנועה שקרז'י. תודה לעמיחי. שאני לא יכול לדמיין את עצמי כותב משהו עם עוד מישהו חוץ ממנה. ותודה רבה מאוד לענבל שהלחינה את השיר הזה יחד עם גלעד, אני חושב, וכל הקטקות בהברקה ובקסם גדול. תודה. תודה.